מעשה מסוחר ואני. מעשה. פעם אחת היה ברגר סוחר גדול, והיה עשיר מופלג מאוד, והיה לו סחורות רבות מאוד וחיוצה, והיו הווקסלן שטרות, והבריב מכתבים שלו הולכין על העולם, והיה לו כל טוב. ולמטה ממנו היה דר עני אחד שהיה עני גדול מאוד, והיה לו כל ההפך מן הברגר העשיר, ושניהם היו חסוכי בנים. לזה לא היה בנים וכן לזה. פעם אחד חלם להברגר שבאו אנשים ועשו חבילות חבילות, דהיינו פקן, ושאל אותם, מה אתם עושים? והשיבו, לשאת הכל אלי אני הנעל. וחרה לו מאוד מאוד על שהם רוצים לשאת כל הונו מביתו אלי אני, ולחוס עליהם אי אפשר, שהם אנשים רבים, והם עשו חבילות חבילות מכל אשר היו לו, מכל סחורותיו והונו ורכושו, ונסו הכל כאשר לכל אל בית העני הנעל, ולא ישאירו כלום בביתו, כי אם דפנות הבית ריקם. וחרה לו מאוד מאוד, והקיץ, ויער, והנה חלום. ואף שראה שהוא חלום, וברוך השם הכל אצלו, אף על פי כן היה ליבו נוקפו מאוד, וחרה לו הדבר מאוד מאוד על דבר החלום, ולא היה יכול לצאת מדעתו דבר החלום הנעל. והעני הנעל, עם זוגתו, היה רגיל גם מקודם להשגיח עליהם ולתת להם מיסת ידו, ועכשיו אחר החלום נתן עליהם השגחה יותר מקודם, אך בכל עת שהיו באים לביתו, העני או אשתו, היו משתנים פניו, ונבהל מפניהם מחמת החלום שזכר, והם העני עם אשתו היו רגילים לפרקים אצלו, והיו אצלו נכנסים ויוצאים. פעם אחת באת אצלו אשת העני הנעל, ונתן לה מה שנתן, ונשתנה צורתו ונבהל ונשתומה מאוד. שאלה אותו הענייה הנעל, אבקש מחילה מכבודכם, תגידו לי, מה זאת שבכל עת אשר אנו באים אצלכם משתנים פניכם מאוד? סיפר לה כל אותו העניין שחלם לו כנעל, ומאותו היום ליבו נוקפו מאוד וכולו כנעל. השיבה לו, האם היה החלום באותו הלילה פלונית שאמרה לו? השיב לה, הן, ומה בזה? השיבה לו, באותו הלילה חלם לי גם כן שאני עשירה גדולה, ובאו אנשים לתוך ביתי ועשו פאקין פאקין ושאלתים, להיכן אתם נוסעים? השיבו, אל אותו אני, היינו להברגר הנעל שקראו עכשיו אני, על כן מה אתה משגיח על חלום? הלא אף אני בחלומי. והוא נבהל ונשתומם עכשיו יותר ויותר על ששמע עוד את חלומה, שהדבר נראה שישאו עשירותו ורכושו אצל העני, ודלות של העני ישאו אצלו, ונבהל מאוד מאוד. ויהי היום, ונשאה אשת הברגר עם מגלות צו לטייל, ולקחה אמה רעותיה, ולקחה גם אשת העני אמה, ונסו על הטיול. והנה עבר איש חיל, אדון, שקורין ידנירל, קצין צבא גבוה, עם החיל שלו, ופינו אל הצד מן הדרך בשבילו. ועבר החיל, ביער שנוסעים נשים, וציבה שיוציאו אחת מן הנשים שנסעו לטייל. והלכו והוציאו את אשת העני, וחטפו אותה בתוך העגלת צב של הידנירל, ונסעו עמה. ובוודאי, אי אפשר להשיבה, כי נסע להלן, בפרט איש חיל, ידנירל עם חילותיו, ולקחה ונסע עמה למדינה שלו, והיא הייתה יראת שמיים, ולא רצתה לשמוע לו כלל, והייתה בוכה מאוד, והיו מבקשים ומפתים אותה, והיא הייתה יראת שמיים ביותר, והם שבו לביתה מן הטיול, והנה נלקחה הענייה הנעל, והיה העני מתאבל ובוכה ומתמרמר מאוד מאוד על אשתו תמיד. פעם אחת עבר ברגר אצל בית העני, שמע שהוא בוכה ומתמרמר מאוד מאוד, נכנס
ושאלו, מה אתה מתמרמר ובוכה כל כך? השיבו, וכי לא אבכה? ומה נשאר לי? יש שנשאר להם עשירות או בנים? אני אין לי כלום, וגם אשתי נלקחה ממני. ומה נשאר לי? ונחמר ליבו של הברגר על העני הנל, ונתעוררו רחמיו עליו מאוד מאוד מגודל המרירות שראה בו, והלך ועשה דבר מבועל, ובאמת היה שיגעון. והלך ושאל באיזה מדינה דר היד נראה לנל, והלך ונסע לשם, ועשה דבר מבועל מאוד, והלך לבית היד נירל, ושם עומדים וחין משמרות, והוא, מגודל הבעלה שלו, מאוד מאוד נשתומם, והלך בבעלה גדולה, ולא השגיח כלל על הווחין, וגם הווחין נבהלו ונשתוממו מאוד מחמת שראו פתאום בן אדם אצלם מבוהל מאוד, ונבהלו מאוד, איפה בזה לכאן? ומחמת הבעלה הניחו הוא כל הווחין, ועבר על כל הווחין עד שנכנס לבית הידנירל, למקום שהייתה שוכבת שם, ובא והקיצה ואמר לה, בוא! וראתה אותו ונבהלה, ואמר לה, תכף, בוא עימי! והלכה עמו, ועברו גם עתה על כל הווחין עד שיצאו. ואזי, תכף נבהל ונזכר מה שעשה דבר כזה, והבין שבוודאי תכף יהיה נעשה רעש גדול, וכן הווה, שנעשה שם תכף רעש גדול אצל היד נירל, והלך והתמין עצמו בתוך בור אחד שהיה עם מי גשמים עד שיעבור הרעש, ושהה שם עמה שני ימים בתוך הבור, וראתה האישה הנעל גודל המסירת נפש שהיה לו בשבילה, והצרות שסובל בשבילה, ונשבעה בה השם שכל המזל שיש לה, אפשר יש לה איזה מזל שיהיה לה איזה גדולה והצלחה, שיהיה כל הצלחה שלה לא נמנע מאיתו. ואם ירצה לקח לעצמו כל הצלחה וגדולה שלה, והיא תישאר כמקודם, לא יומנע ממנו כלל. ואיך מוצאים שם עדות? ולקח אותו הבור לעדות. אחר שני ימים יצא אימה משם והלך להלן, והיה הולך ובא אימה להלן, להלן, והבין שגם שם באותו המקום מחפשים אחריו. והלך עוד, והחביא עצמו אימה בתוך מקווה, ונזכרה שוב בגודל המסירות נפש והצרה שסובל בשבילה, ונשביעה עוד הפעם כנל, ולקחה את המקווה לעדות, והיו שם גם כן בערך שני ימים, ויצאו והלכו להלן. וכן היה כמה פעמים שהחביא עצמו אימה במקומות אחרים כיוצא באלו, דהיינו בשבעה מקומות של מים, והם בור ומקווה כנל, ואגמים ומעיין ונחלים ונהרות וימים, ובכל מקום ומקום שהיו נחבאים שם, נזכרה במסירות נפשו וצרתו בשבילה, ונשבעה לו כנל, ולקחה אותו המקום לעדות כנל, והלכו ובאו, והיו מחביאים עצמם בכל פעם במחבאות הנל, עד שבאו על הים. כשבאו על הים, והוא היה סוחר גדול, והיה מכיר הדרכים על הים, וחתך עצמו לבוא למדינתו, עד שעבר ובא לביתו עם אשת העני הנל, והשיבה להעני, והיה שמחה גדולה שם. והברגר הנל, בשכר שעשה דבר כזה וגם עמד בניסיון עמה, נפקד ונולד לו באותו שנה בן זכר. והיא גם היא, אשת העני הנל, בשכר שעמדה בניסיון כזה עם היד נירל וגם אמו, זכתה גם כן וילדה נקיבה, והייתה יפת תואר מאוד מאוד, שלא היה יופי של מין אדם כלל, כי בין בני אדם לא נמצא יופי כזה. והיו העולם אומרים, הלוואי שתתגדל, כי חידוש נפלא כזה קשה שיתגדל, כי היה יופיה ותפארתה מופלג מאוד מאוד, שלא נראה כזאת בעולם כלל. והיו העולם באים ונכנסים לראותה, והיו משתוממים מאוד על גודל יופיה מופלג מאוד מאוד, והיו נותנים לה מתנות, מתנות, מחמת חיבה, והיו נותנים מתנות עד שנתעשר העני. והברגר הנל נפל בדעתו, שישתדך עם העני הנל מגודל יופיה, שהיה חידוש כזה. ויאמר בליבו, אפשר על זה מראה החלום?
שנושאין שלא להעני ומהעני נושאין אצלו, דהיינו שהשתדחו יחד והתערבו יחד על ידי השידוך. פעם אחת באת אשת העני אצלו, ואמר לה דעתו, שרצונו להשתדך עימה, ואפשר, בזה יתקיים החלום הכנל. השיבה לו, גם אני חשבתי זאת בדעתי, אך לא היה לי העזה לדבר מזה שאני אשתדך עמכם. אך אם אתם רוצים, בוודאי אני מוכן, ולא אמנע מכם, כי כבר נשבעתי שכל טובי והצלחתי לא יומנע מכם. והבן והבת הנ"ל למדו שניהם בחדר אחד לשונות וכיוצא כדרכם. והבת הנ"ל היו הולכים ובאים לראותה מגודל החידוש כנ"ל, ונתנו מתנות עד שנתעשר העני. והיו באים שרים לראותה והוטבה בעיניהם מאוד. והיה יופיה חידוש גדול בעיניהם, כי לא היה יופי של אנושי כלל. ומגודל הפלגת יופיה בא על דעת השרים להשתדך עם העני הזה. ושר שהיה לו בן, חשק להתחתן עמה, אך אין היה להם להתחתן עם כזה. על כן הוכחו לראות להשתדל לגדל את האיש הזה, והשתדלו שיעבוד אצל הקיסר, ונעשה מתחילה רופירצ'יק, קצין צבא נמוך, ואחר כך למעלה למעלה, כי השתדלו להגביהו במהרה, עד שהלך מהר ממעלה למעלה. עד שנעשה ידנירל, והיו חפיצים השרים להשתדך עמו, אך היו רבים קופצים על זה, כי כמה שרים באו על זה, ועסקו בזה להגביהו, וגם כי לא היה אפשר לו להתחתן מחמת הברגר, שכבר היו מדברים להשתדך עמו. והעני הזה, שנעשה ידנירל, היה מצליח יותר ויותר, והיה שולח אותו הקיסר למלחמה, והצליח מאוד בכל פעם, וניסה אותו עוד יותר למעלה למעלה, והיה הולך ומצליח מאוד. עד אשר נסתלק שם הקיסר, ונתייעצו כל בני המדינה לעשות אותו לקיסר, ונתקבצו כל השרים והסכימו כולם שהוא יהיה קיסר. ונעשה קיסר, היינו העני הנ"ל נעשה קיסר, והיה לוחם מלחמות, והיה מצליח מאוד, וחבש מדינות, והיה לוחם ומצליח וכובש והולך, עד ששאר המדינות נתייעצו למסור תחת ידו ברצון טוב, כי ראו הצלחתו הגדולה, שכל היופי של העולם וכל המזל של העולם אצלו. על כן התקבצו כל המלכים והסכימו, שהוא יהיה קיסר על כל העולם, ונתנו לו כתב באותיות של זהב. והקיסר הזה, מעין אתה להשתדך עם הברגר, כי אין האלה קיסר להשתדך עם ברגר, ואשתו הקיסרית היא לא זזה מן הברגר כלל. וירא הקיסר שאי אפשר לו לעשות שידוך אחר נגד הברגר הנ"ל, בפרט כי אשתו מחזקת אימו מאוד מאוד. על כן חשב מחשבות על הברגר הנ"ל, ובתחילה ראה לחסרו, והשתדל בתחבולות, כאילו אין הדבר ממנו לגרום לו הפסד, והקיסר בוודאי יכול לעשות כזאת. והיו מפסידים ומחסרים אותו, עד שנדלדל ונעשה אני גמור. והיא, הקיסרית, הייתה מחזקת עמו תמיד. אחר כך ראה הקיסר שכל זמן שזה הבן קיים, היינו בן הברגר הנ"ל, אי אפשר לו לעשות שידוך אחר. והשתדל להעביר את אותו הבחור של הברגר, וחשב מחשבות להעבירו, וגלגל עליו עלילות, והושיב עליו שופטים, והשופטים הבינו שרצון הקיסר להעבירו מן העולם, ושפטו להניחו בסק ולהשליחו לים. והקיסרית היה ליבה דווה מאוד על זה. אך גם הקיסרית אי אפשר לה לעשות כנגד הקיסר. מה עשתה? הלכה אל הממונים שהיו ממונים להשליחו לים, ובאתה אצלם, ונפלה לפני רגלם, והתחננה מהם מאוד, שיעשו למענה להניחו, כי למה הוא חייב מיטה? וביקשה מהם מאוד, שיקחו שבוי אחר מחויב מיטה להשליחו לים, ויניחו אותו הבחור הנ"ל. ופעלה בקשתה אצלם, ונשבעו לה שיניחוהו. וכן עשו, ולקחו איש אחר, והשליחוהו לים, ואותו הניחו, ואמרו לו, לך לך, והלך לו. והבחור הזה כבר היה בר דעת, והלך לו. וקודם לזה הלכה הקיסרית הנ"ל וקראה לביתה הנ"ל ואמרה לה, ביתי, תדעי
שזה הבן של הברגר, הוא החתן שלך. וסיפרה לה כל אותו המעשה שעבר עליה כנל, ואיך הברגר מסר נפשו בשבילי כנל. והיה עימי בשבעה מקומות הנעל, ונשבעתי לו בהשם, שכל טובי לא יומנע ממנו. ולקחתי אותן השבעה מקומות לעידוד, שהם בור ומקווה וכולו כנל. בכן עתה, הנה, אתה היא כל טובתי ומזלי והצלחתי, ובוודאי אתה שלו, ובנו הנעל הוא החתן שלך, ואביך מחמת גסותו רוצה להורגו חינם, וכבר השתדלתי להצילו ופעלתי שיניחו הוא כנל. על כן תדע שהוא החתן שלך, היינו בן הברגר הנעל, ואל תתרצה עם אחר בעולם כלל. ונתקבלו דברי אמה בעיניה, כי גם היא הייתה יראת שמיים, והשיבה שבוודאי תקיים כך. והלכה הבת הזאת ושלחה כתב אל בן הברגר הנעל, אל התפיסה שהיא מחזקת עצמה בו, והוא החתן שלה. ושלחה לו כמו חתיכת לנדקארט, מפה, וציירה בו כל המקומות שהחביאה אמה עם אביו כנל, שהם השיבה עדות, בור ומקווה וכולו כנל, שציירה בו כמו בור ומקווה וכולו, והזהירה אותו מאוד מאוד, שישמור הכתב הזה מאוד מאוד, וחתמה עצמה למטה. אחר כך היה כנל, שלקחו הממונים איש אחר, ואותו הניחו, והלך לו, וילך ויעבור, עד שבא אל הים, וישב בספינה ועבר בים, ובא רוח שערה גדולה ונשא הספינה אל ספר, שפת הים אחד, שהיה שם מדבר, ומגודל השערה, שגורין אומפית, נשברה הספינה, אך האנשים שבה ניצלו ויצאו על היבשה. ושם היה מדבר, וילכו לנפשם כל אחד ואחד לבקש לו אוכל לנפשו, כי באותו המקום לא היו רגילים הספינות לבוא לשם, כי היה מדבר, ועל כן לא היו מצפים שם על איזה ספינה לשוב למקומם. והלכו שם במדבר לבקש אוכל, ונתפזרו הנה והנה, כל אחד ואחד. והלך הבחור הנעל במדבר, והיה הולך והולך, עד שנתרחק מן הספר, ורצה לשוב, ולא יכול. וכל מה שרצה לשוב, נתרחק יותר ויותר, עד שראה שאי אפשר לו לשוב, וילך באשר ילך. והלך שם במדבר, והיה בידו קשת שהיה מציל עצמו נגד החיות רעות שבמדבר. הוא מצא שם איזה דברים לאכול, והיה הולך והולך, עד אשר יצא מן המדבר ובא אל מקום, יישוב, שהיה שם מקום פנוי, והיה שם מים וילנות סביב סביב של פירות, והיה אוכל מן הפירות ושתה מן המים. ונתיישב בדעתו להישב שם מספר ימי חייו, כי בלא זה קשה לו לשוב אל היישוב, ומי יודע אם יגיע עוד למקום כזה, אם יניח המקום הזה וילך לו? על כן היה בדעתו להישב שם ולחיות שם ימי חייו, מאחר שטוב לו שם, שהיה לו הפירות לאכול והמים לשתות, ולפעמים היה יוצא ורובה בקשתו ארנבת או צבי, והיה לו בשר לאכול. גם היה צד לעצמו דגים, כי היה שם דגים טובים מאוד בתוך המים, והיטב בעיניו לבלות שם ימי חייו. והקיסר הנעל, אחר שנעשה המשפט בבין הברגר הנעל, ועתה נפטר ממנו, כי הקיסר סבר שכבר נתקיים בו המשפט באמת בבין הברגר הנעל, ושוב איננו בעולם, כעת יוכל להשתדך עם ביתו הנעל, והתחילו לדבר לשידוחים עם מלך פלוני ועם מלך פלוני וכיוצא, ועשה לה חצר כראוי וישבה שם, ולקחה לעצמה בנות שרים להיות לה לראותיה, וישבה שם, והייתה מנגנת בכלי שיר וכיוצא כדרכם, וכל מה שהיו מדברים לשידוחים הייתה משיבה, שאין רצונה בדברים, דהיינו לדבר השידוך, רק שיבוא המשודח בעצמו, והיא הייתה בקיאה מאוד בחוכמת השיר, ועשתה באומנות מקום שיבוא המשודח על אותו המקום ויעמוד כנגדה וידבר דברי שיר, היינו שיר של חשק, כדרך שמדבר החשוק לחשוקתו דברי חיבה. והיו באים מלאכים להשתדך, ועלו על אותו המקום, והיו מדברים כל אחד ואחד שיר שלו, ולקצתם שלחה תשובה על ידי רעותיה גם כן בדרך שיר וחיבה, ולקצת
שנראו לה יותר, השיבה בעצמה והרימה קולה בשיר, והשיבה לו גם כן דברי חיבה. ולקצת, שנראו לה עוד יותר, הייתה מראה עצמה פנים אל פנים, והייתה מראה את פניה, והשיבה לו דברי שיר וחיבה, ולכולם סיימה בסוף. אבל לא עברו עליך המימות, ולא היה מי שמבין כוונתה. וכשהייתה מראה פניה, היו נופלים מגודל יופיה, והיו קצת נשארים חלשות, וקצת נשתגעו מחמת חולת אהבה, מגודל יופיה שהיה מופלג מאוד מאוד. ואף על פי כן, אף על פי שנשתגעו ונשארו חלשות, עם כל זאת, היו באים מלאכים להשתדך עמה, ולכולם השיבה כנל. והבן הנל, היינו בן הברגר הנל, ישב שם באותו מקום הנל ועשה לעצמו שם מקום להישב בו, והיה יושב שם, וגם הוא היה יכול לנגן ויודע חוכמת השיר, והיה בוחר לו עיצים שראויים לעשות מהם כלי שיר, ועשה לעצמו כלי שיר, ומהגידין של החיות עשה לו נימין שקוראים סטרינס, והיה מנגן ומשורר לעצמו, והיה לוקח הכתב שהיה לו, ששלחה לו הבת הקיסר הנל, והיה משורר ומנגן ונזכר כל המאורעות שהיו לו, ואיך אביו היה ברגר וכולו, ועתה נשלח לכאן, והלך ולקח הכתב הנל ועשה לו סימן באילן אחד, ועשה שם מקום, וטמן שם הכתב הנל, וישב שם איזה זמן. פעם אחד היה רוח שערה גדולה ושבר כל האילנות שהיו עומדים שם, ולא היה יכול להכיר האילן שטמן שם הכתב, כי בהות שהיו עומדים היה לו סימן להכיר, ועכשיו שנפלו, נתערב האילן בין האילנות, שהיו שם הרבה מאוד, ולא היה יכול להכיר האילן. וזה אי אפשר לבקוע כל האילנות לחפש הכתב, כי היו רבים מאוד, והיה בוכה ומצטער על זה מאוד מאוד, וראה שאם יישב כאן, בוודאי ישתגע מגודל הצער, שהיה קשה עליו מאוד, ונתיישב, שמוכרח לילך להלן, ויעבור עליו מה, כי בלא זאת הוא מסוכן מאוד מגודל הצער כנל, ולקח לו בשר ופירות בתוך סקו, וילך באשר ילך, ועשה לעצמו סימנים באותו המקום שיצא משם. והיה הולך עד שבא אל יישוב, ושאל, איזה מדינה היא זאת? השיבו לו, ושאל, אם נשמע כאן מאותו הקיסר הנל? השיבו לו, הן, ושאל, אם נשמע כאן מביתו עייפה תואר? השיבו לו, הן, אך שאי אפשר להשתדך עם הכנל, ונתיישב בדעתו, מאחר שאי אפשר לא לבוא לשם, והלך אל המלך של אותו המדינה, וסיפר לו כל ליבו, ושהוא החתן שלה, ובשבילו אינה רוצה להשתדך עם אחר, ומאחר שאי אפשר לא לבוא לשם, בכן הוא מוסר לו כל הסימנים שבידו, דהיינו, השבעה מימות הנל, ושאותו המלך ילך לשם וישתדך אימה, ולא ייתן מעות בעד זה. והכיר המלך שדבריו כנים, כי אי אפשר לבדות זאת מן הלב, והוטב הדבר בעיניו. אך נתיישב, אם יביא אותה לכאן, ואותו הבחור יהיה פה, אין הדבר טוב לפניו, ולהורגו קשה בעיניו, כי מדוע יערג על הטובה שעשה לו. בכן, נתיישב לשולחו למרחוק 200 פרסאות, וחרה הדבר מאוד בעיני הבן הנל, על אשר הוא משלחו בעד טובה כזו שעשה לו. והלך שם אל מלך אחר, גם כן, וסיפר לו גם כן, כנל, ומסר לו כל הסימנים, ולהשני, הוסיף סימן יותר, וציווה עליו וזרזו, שיסה תכף, אולי יוכל להקדים את חברו, וגם אפילו אם לא יקדימו, יש לו סימן יותר מחברו. והשני, נתיישב גם כן כנל כמו הראשון, ושילח גם כן את אותו הבן למרחוק, 200 פרסאות, וחרה לו גם כן מאוד, וילך אל השלישי, ולהשלישי מסר עוד סימנים מובהקים ביותר. וילך ויסה תכף המלך הראשון הנל ובא לשם, למקום בת הקיסר הנל, ועשה לו שיר, ונעץ בתוך השיר על פי החוכמה זו כל אותנה המקומות, דהיינו השיבה העדים הנל, אך על פי השיר נזדמן לו, שלא סדרם כסדר את המקומות הנל, כי כן הגיע לו על פי חוכמת השיר,
ובא לשם על המקום הנ"ל והגיד השיר, כי שמוע בת הקיסר המקומות הנ"ל נפלא בעיניה, ונראה לה שמוכרח שזהו בן גילה, רק היה קשה בעיניה על שלא סדרם כסדר. אך אף על פי כן חשבה בדעתה, אולי מחמת חוכמת משקל השיר בא לו זה הסדר, ונסכם בליבה שזה הוא, וכתבה לו שהיא משודכת לו, ונעשה שמחה ורעש שנמצא לבן גילה, והכינו על החתונה. בתוך כך בא השני והיה רץ גם כן לשם, ואמרו לו שכבר היא משודכת, ולא השגיח על זה, ואמר שאף על פי כן יש לו דבר שיגיד לה שבוודאי יפעול. הוא בא והגיד שירו וסידר כל המקומות הנ"ל כסדר, וגם נתן עוד סימן יותר, ושאלה אותו מאין יודע הראשון, ולהגיד האמת לא טוב לפניו, ואמר שאינו יודע, ונפלא בעיני המאוד, ועמדה משתומם, כי גם הראשון סיפר המקומות, ומאין התוודע לאדם סימנים הללו. אך אף על פי כן נראה בעיניה שזה השני הוא בן גילה, מאחר שראתה בו שסיפר כסדר וכולו כנל. והראשון, אפשר על פי חוכמת השיר בא לו זאת, שהזכיר אילו המקומות, אך נשארה עומדת. והבחור הנ"ל, כששלחו השני, חרה לו גם כן, והלך אל השלישי, וסיפר לו גם כן כנל, ומסר לו עוד יותר סימנים מובהקים ביותר, ולפני השלישי סיפר כל ליבו באשר שהיה לו כתב, שהיה מצויר בו המקומות כנל, וכן יצייר לעצמו גם כן על נייר כל אותן המקומות ויביא אליה. והשלישי נתיישב גם כן כנל, שאין טוב לפניו שיביא אותה לכאן. וזה הבחור יהיה כאן, ושילח גם כן את הבחור עוד למרחוק יותר 200 פרסאות. וזה המלך השלישי, רץ גם כן לשם, דהיינו, לקח את היפת תואר. ובא לשם, והגידו לו, שכבר יש כאן שני הנ"ל. והשיב, אף על פי כן, כי יש לו דבר שבוודאי יפעל. והעולם לא היו יודעים כלל מפני מה היא נתרצה לאילו יותר מאחרים. ובא גם השלישי והגיד שירו בסימנים מובהקים יותר, והראה הכתב עם ציור המקומות, ונבהלה מאוד. אך לא יכלה לעשות דבר מחמת שגם הראשון נראה שזה הוא, ואחר כך השני, על כן אמרה שלא תאמין, עד שיביאו לה כתב ידע בעצמו. אחר כך נתיישב בדעתו הבחור הנ"ל, עד מתי יהיו משלחין אותו בכל פעם להלן יותר, על כן יישב עצמו, שהוא בעצמו יניח עצמו לילך לשם, אולי יפעול הוא. והיה הולך וסובב, עד שבא לשם ואמר שהוא יש לו דבר וכולו. הוא בא והגיד שירו ונתן עוד יותר ויותר סימנים מובהקים, והזכיר אותה שלמד עמה בחדר אחד וכיוצא בזה, וסיפר לה הכל, שהוא שלח המלאכים הנ"ל, ושתמן הכתב באילן, וכל מה שעבר עליו, אבל היא לא השגיחה כלל על זה. ובוודאי גם הראשונים המלאכים הנ"ל אמרו איזה טעמים על מה שאין בידם הכתב, ולהכיר אותו בוודאי אי אפשר, כי כבר עבר זמן רב, ולא רצתה להשגיח עוד על סימנים כלל, עד שיביאו לה הכתב. כי גם על הראשון סברה שזהו בוודאי, וכן על השני וכולו, על כן לא רצתה, וכולו כנל. ונתיישב הבחור, שכאן אי אפשר לעשות שהיות כלל, ונתיישב לשוב ולחזור למקומו, אל המדבר שהיה בו, ושם יבלה ימי חייו. והיה הולך וסובב להגיע למדבר הנ"ל, והגיע לשם, אל המדבר הנ"ל. בתוך כל הנ"ל עברו בין כך ובין כך כמה שנים, ונסכם אצל הבחור הנ"ל שישב שם במדבר ויבלה שם ימי חייו, כפי מה שערך בדעתו חיות האדם בעולם הזה, נחקר בדעתו שטוב לבלות כאן מספר ימיו, וישב שם ואכל וכולו כנ"ל. ועל הים היה רוצח, והרוצח שמע שנמצא יפת תואר כזו בעולם, וחשב לתופסה, אף שהוא לא היה צריך אותה, כי היה סריס. אך חשק לתופסה כדי למוכרה לאיזה מלך, ויקח בעדה הון רב, והתחיל להשתדל בזה.
והרוצח הוא מופקר, והפקיר עצמו. אם יפעול, יפעול, ואם לאו, לאו, ומה יפסיד? כי הוא מופקר כדרך הרוצח. והלך הרוצח וקנה סחורות רבות מאוד מאוד, ריבוי מופלג מאוד, גם עשה ציפורים של זהב, והיו נעשים באומנות, שנדמה שהם חיים ממש, נתיר לך, טבע, גם עשה שיבולים של זהב, והיו הציפורים עומדים על השיבולים, וזה היה בעצמו נדמה לחידוש, שהציפורים עומדים על שיבולים, והנה השיבולים נשברים, כי היו ציפורים גדולים, על כן היה חידוש. גם עשה בתחבולות שנדמה שהם מנגנים, ואחת הייתה מכה ומקשקשת בלשונה, שקוראים גיקנק, ואחת הייתה מצלצלת בפיה, שקוראים גישבישצ'ט, ואחת הייתה מזמרת, והכל היה בתחבולות, שהיו בני אדם עומדים שם בתוך חדר, שהיה על הספינה מאחורי הציפורים, ועשו כל הנעל אותן הבני אדם, ונדמה שהציפורים בעצמם מנגנים, כי היו עשויים עם דרות נחותי ברזל באומנות, עד שנדמה שהם בעצמם עושים כל הנעל. ונסע הרוצח עם כל הנעל למדינה, שהייתה שם בת הקיסר הנעל ובא אל העיר שהייתה שם, ועמד עם ספינתו בים, ושלשל האנקרש, העוגן, ועקבה, שקוראים גיאנקרט, ועגנה, ודימה עצמו לסוחר גדול, והיו נכנסים ובאים שם לקנות אצלו סחורות רבות יקרות, ועמד שם איזה זמן רבע שנה ויותר, והיו נוסעים ממנו סחורות יפות שקנו אצלו, וחשקה גם בת הקיסר לקנות סחורה ממנו, ושלחה אליו שיסע סחורה אצלה, ושלח לה שאינו צריך לזה לשאת סחורה לבית הקונה, אף על פי שהיא בת הקיסר, ומי שצריך סחורה יבוא אצלו, ולסוחר אין מי שיחריח אותו על זה. וישבה עצמה בת הקיסר שתלך אצלו, ודרכה היה, כשהלכה בשוק, הייתה תולה מכסה על פניה כדי שלא יסתכלו בה, כי יוכלו בני אדם ליפול וכולו מחמת יופיה כנל, על כן הייתה מכסה פניה כנל. והלכה בת הקיסר וחיסתה את פניה, ולקחה גם רעותיה אימה וחיל שקוראים וח, משמר, הלך אחריה. ובאת אל הסוחר הנל, היינו הרוצח שנדמה לסוחר, וקנתה שם סחורות אצלו, והלכה לה. ואמר לה הסוחר, אם תבוא עוד הפעם, אראה לך עוד דברים יפים מזה, שהם נפלאים מאוד. ושבה לביתה. שוב, פעם אחרת באת וקנתה והלכה לה, ועמד שם הרוצח הזה איזה זמן. בתוך כך נעשית הבת קיסר הנעל רגילה אצלו, נכנסת ויוצאת. פעם אחת באת אצלו, והלך ופתח לה החדר, שהיו עומדים שם הציפורים של זהב וכולו, וראתה שהוא חידוש נפלא. ורצו גם האחרים, היינו החיל, להיכנס, ואמר, לאו, לאו, זה איני מראה לשום אדם, רק אלייך, שאתה בת הקיסר, אבל האחרים איני רוצה כלל. ונכנסה היא בעצמה, והלך גם הוא אל החדר, ונעל הדלת, ועשה כפשוטו, שלקח שק, והניחה בעל כורחה בתוך השק, ופשט ממנה מלבושיה, והלבישם את מטרס, מלאך אחד, וכיסה פניו, ודחפו לחוץ, ואמר לו, לך! והמטרס הזה, הוא אינו יודע כלל מה נעשה אימו, ותכף שיצא לחוץ ופניו מחוסה, והחיל לא ידעו, והתחילו להילך עמו מיד, כי מדומה להם שזאת היא הבת קיסר, והוא, היינו המטרס, הולך עם החיל שהוליכו הוא, ולא ידע איכן הוא כלל, עד שבא לשם, לחדר, שהייתה הבת קיסר יושבת שם, וגילו פניו, וראו שהוא מטרס, ונעשה רעש גדול, ואת המטרס תפכו על פניו היטב היטב ודחפו הוא, כי הוא אינו חייב, כי לא ידע כלל. והרוצח לקח את הבת קיסר וידע שבוודאי ירדפו אחריו, והלך מן הספינה ותמן עצמו אימה בבור שהיה בו מי גשמים, עד שיעבור הרעש. ואת המטרסים, מלאכים, של הספינה ציווה, שתכף ומיד יחתכו האנקרס, העוגנים, ויברחו מיד, כי בוודאי ירדפו אחריהם, ובוודאי לא יהיו רובים אל הספינה מחמת הבת קיסר שהם סבורים שהיא שם בספינה, רק שירדפו אתכם.
ועל כן תברחו מיד. ואם ישיגו אתכם, ישיגו. מה בזה? כדרך הרוצחים, שאינם משגיחים על עצמם כלל. וכן היה, שנעשה רעש, ורדפו תכף אחריהם, אך לא מצאו השם. והרוצח החביא עצמו אימה בבור של מי גשמים, והיו מונחים שם, והיה מפחיד אותה שלא תצעק, שלא ישמעו בני אדם, והיה אומר לה, אני מסרתי נפשי בשבילך, כדי לתופסך, ואם מפסיד אותך, אין חיי נחשבים אצלי כלום, מאחר שכבר את בידי. אם אחזור ואפסיד אותך ותומנע ממני, אין חיי נחשבים אצלי מאום הכלל. על כן תכף שתיתן צעקה, אחנוק אותך מיד, ויעבור עליי מה? כי אני שווה בעיניי כלום. ותראה לנפשה מפניו. היינו הבת קיסר הייתה יראה לצעוק מפני אימת הרוצח. אחר כך יצא משם אימה, והוליך אותה בעיר, והיו הולכים והולכים, ובאו למקום אחר, והבין שגם שם מחפשים, והחביא עצמו אימה עוד במקווה, וכן יצא משם, והלך והחביא אימה עוד במקום אחר, עד שהיה מחביא עצמו אימה בכל השבעה מקומות שהחביא ברגר עם אימה כנל, שהם השבעה עדים הנל, היינו שבעה מיני מים, שהם בור ומקווה ומעיין וכולו כנל, עד אשר בא אל הים, וחיפש שם למצוא על כל פנים ספינה קטנה של ציידי דגים כדי לעבור עמה, ומצא ספינה, ולקח את הבת קיסר. והוא לא היה צריך אותה, כי היה שריס, כנל, אך היה רוצה למוכרה לאיזה מלך, והיה מתיירה, ונתפסו אותה ממנו. והלך והלביש אותה בבגדי מטרס, ונדמת לזכר, ועבר עמו בים. מכאן ולהלאה נדבר על הבת קיסר בלשון זכר, כי בלשון זה סיפר רבינו זיכרונו לברכה, מחמת שהרוצח הלביש אותה כמו זכר. ובא רוח שערה ונשא הספינה אל הספר, ושבר את הספינה. ובאו אל אותו הספר שהיה מדבר הנל, שהיה שם הבחור הנל. בבואם לשם, והגזלן היה בקיא בדרכים כדרכם, וידע שכאן הוא מקום מדבר, שאין מגיעים הספינות לכאן. על כן לא היה מתיירא כאן משום אדם, והניחה, והלכו, היינו הרוצח ובת הקיסר, זה לכאן וזה לכאן, לבקש להם אוכל, ונתרחק מן הגזלן, והגזלן הלך בדרכו וראה, והנה עינה אצלו, והתחיל לצעוק אליה, והיא ישבה עצמה, ולא השיבה לו, כי אמרה, מאחר שסופי יהיה, שימכור אותי, למה לי להשיב לו? ואם יחזור ויגיע אצלי, אשיב לו שלא שמעתי. בפרט כי אין רצונו להורגני, כי הוא צריך למכור אותי. ולא השיבה אותו, והלכה להלן, והוא, הגזלן, מחפש ענה וענה, ולא מצאה. והלך להלן, ולא מצאה, ומן הסתם אכלו הוא חיות רעות. והיא הלכה להלן להלן, והייתה מוצאת לה איזה אוכל, והלכה, עד שהגיעה אל המקום, שהיה יושב שם הבחור הנל, וכבר נתגדלה בשערות, וגם הייתה לבושה כמו זכר בבגדי מטרס, כנל, ולא הכירו זה את זה. ותכף בבואה, בא לו שמחה שבא עוד אדם, ושאל אותו, מאין באת לכאן? השיבה, הייתי עם איזה סוחר בים וכולו, שאלה אותו, מאין באת אתה לכאן? השיב לה, גם כן על ידי איזה סוחר וכולו. וישבו שם שניהם. אין הלשון מדוקדק, כי פעם נקראת בלשון זכר, ופעם בלשון נקיבה. ואחר שנלקחה בת הקיסר מן הקיסר כנל, הייתה הקיסרית מקוננת ומכה ראשה בכותל על הבידת ביתה, והייתה מצערת בדברים מאוד את הקיסר, שעל ידי גסותו איבד את הבחור הנל, ועתה איבד ביתם, ואמרה, אלוהי הייתה כל המזל וההצלחה שלנו, ואיבדנו אותה, ומה יש לי עוד היום? והייתה מצערת אותו מאוד, ובוודאי גם אליו בעצמו היה צר מאוד על אבידת ביתו. ועוד הייתה הקיסרית מצערת ומכעסת אותו מאוד, ונעשו קטטות וכעסים ביניהם, והייתה מדברת לו דברים רעים, עד שהכעיסה אותו מאוד, עד אשר אמר לשלחה, והושיב דיינים, ופסקו לשלחה, ושלחוה, שקורין פרשיקט. אחר כך, היה הקיסר שולח למלחמה,
ולא היה מצליח. והיה תולה הדבר באיזה ידנירל, שבשביל שעשית כך, על ידי זה איבדת המלחמה, ושילח אותו. אחר כך שלח עוד למלחמה, ולא הצליח. ושילח עוד ידנירלין, היינו פרשיקט, וכן שילח כמה ידנירלין. וראו בני המדינה, שעושה דברים זרים. בתחילה שילח הקיסרית, אחר כך ידנירלין, וישבו עצמן, אפשר להפך, לשלוח אחר הקיסרית, ואותו ישלחו. והקיסרית תנהוג המדינה, וכן עשו, ושילחו את הקיסר, והשיבו את הקיסרית, והיא נהגה המדינה. והקיסרית שלחה תכף להחזיר את הברגר עם אשתו הברגרין, והכניסה אותו בפלטין, ארמון שלה. והקיסר, כשהיה נשלח, עמד וביקש מהמולכים אותו שיניחוהו, כי אף על פי כן הייתי קיסר שלכם, ובוודאי עשיתי לכם טובות. עתה, חנוני נא בזאת, והניחו אותי לילך, כי בוודאי לא אשוב אל המדינה עוד, ואין לכם להתיירא. הניחו לי, ואילך, והיה על כל פנים חופשי ימי חיי שיש לי לחיות. והניחו אותו, והיה הולך והולך. בין כך ובין כך עברו כמה שנים, והיה הולך והולך הקיסר ובא על הים, ונשא גם כן הרוח את הספינה ובא גם כן אל המדבר הנל, עד שבא אל המקום שיושבים שם, אילו השניים הנל, היינו הבחור בן הברגר וביתו היפת תואר, שלבושה בבגדי זכר כנל, ולא הכירו זה את זה. היא כבר נתגדל הקיסר בשערות, וכבר עברו כמה שנים, וכן הם גם כן כבר נתגדלו בשערות כנל, ושאלו אותו, מאין באת לכאן? והשיב להם, על ידי סוחר וכולו, וכן הם השיבו לו וכולו. וישבו שם אילו הנל יחד, והיו אוכלים ושותים כנל, והיו מנגנים בכלי שיר, כי כולם היו יכולים לנגן, כי זה קיסר, וכן הם יכלו גם כן לנגן כנל. והוא, הבחור הנל, היה הבריה, זריז ומוצלח ביניהם, כי כבר היה שם מכבר, והיה מביא להם בשר ואכלו, והיו שורפים שם עצים, שהיו יקרים מן זהב ביישוב. והיה אותו הבחור הנל מוכיח להם, לשון הוכחה וברור דברים, שכאן טוב לבלות ימי חייהם כפי הטוב שיש לבני אדם בעולם ביישוב, טוב לפניהם להישב כאן לבלות כאן ימי חייהם. שאלו אותו, מה טוב היה לך שאתה אומר שכאן טוב יותר לפניך? השיב להם, וסיפר לפניהם מה שעבר עליו, שהיה בן ברגר וכולו, עד שבא לכאן. ומה היה לו בזה שהוא בן ברגר, שהיה לו כל טוב? גם כאן יש לו כל טוב, והוכיח להם שטוב לבלות כאן ימי חייהם. שאלו הקיסר הזה הנל, שמעת מאותו הקיסר? השיב לו ששמע. שאל אותו על היפת תואר, אם שמע ממנה, השיב לו גם כן הן. והתחיל הבחור להתרגז, ואמר, זה הרוצח, היינו אותו הקיסר הנל שדיברו ממנו. הוא לא ידע שזה שמדבר עמו, הוא הקיסר בעצמו. והיה הבחור אומר בכעס, כי חורק בשיניו עליו, ואמר בכעס, זה הרוצח. ושאלו, היינו זה הקיסר, שנדמה לאיש אחר, שאל לה הבחור, מפני מה הוא רוצח? השיב לו, בשביל אכזריות שלו וגסותו, באתי לכאן. שאלו, ואיך? וישב עצמו הבחור, שבכאן אין לו ממי להתיירא, והגיד לו, וסיפר לו כל אותו המאורע שעבר עליו. נראין הדברים שבתחילה לא סיפר לו גוף המעשה, רק שהיה בן ברגר. שאלו, אם היה זה הקיסר בא לידך, היית נוקם בו עכשיו? השיב לו, לאו, כי הוא היה רחמן. עד הרבה, הייתי מפרנסו כמו שאני מפרנס אותך. שוב התחיל הקיסר להתענח ולגנוח. כמה סיבה רעה ומרה לקיסר הזה, כי שמע שהיפתואר שלו נאבדה, והוא נשלח. ויומר, עוד אותו הבחור, בשביל אכזריותו וגדלות שלו, איבד את עצמו ואת ביתו, ואני נשלחתי לכאן, הכל על ידו. שאלו עוד, היינו הקיסר להבחור, אם היה בא לידך, היית נוקם בו? השיב לו, לאו, עד הרבה, הייתי מפרנסו ממש כמו שאני מפרנס אותך. והתוודה הקיסר אליו והודיו, שהוא בעצמו הוא הקיסר הנעל, ומה שעבר עליו וכולו,
ונפל עליו הבחור הנל וחיבקו ונשקו. והיא, היינו עייפת תואר שהייתה גם כן שם, רק שהייתה נדמת לזכר, שמעה כל זאת, מה שאילו מדברים זה לזה. והבחור הנל היה דרכו לילך בכל יום, ועשה לו סימן בשלושה אילנות, כי היה שם אלפי אלפים אילנות, וביקש שם הכתב, הנל, היינו בשלושה אילנות מהם, ועשה בהם סימן כדי שלמחר לא יצטרך לבדוק ולחפש באילו השלושה אילנות. כולהי ואולי ימצא אותו הכתב הנל. וכשהיה חוזר משם, היה בא עם עיניים בחויות מחמת שהיה בוכה, כשביקש ולא מצא. שאלו אותו, מה אתה מבקש באילו האילנות כנל? ואחר כך אתה חוזר ועיניך בחויות. השיב להם וסיפר להם כל אותו המעשה, שבת הקיסר שלחה לו כתב וכולו, ותמן אותו באילו אילנות, ובא רוח שערה וכולו כנל, ועתה הוא מבקש, אולי ימצא. אמרו לו, למחר, כשתלך לבקש, נלך גם כן עמך, אולי נמצא אנחנו אותו הכתב. וכן היה, והלכו הם עמו גם כן, ומצאה הבת קיסר את אותו הכתב באילן, ופתחה אותו וראתה, שהוא כתב ידה ממש. חשבה בדעתה, אם תגיד לו תכף שהיא, כשתחזור ותפשוט אילו המלבושים ותחזור ליופיה, ותהיה שוב יפת תואר כמקודם, יוכל ליפול ולגבוע, והיא רוצה שיהיה בחשרות, כדת, והלכה והחזירה לו הכתב, ואמרה לו שמצאה הכתב, ותכף נפל חלשות, והחיו והבריאו אותו, והיה ביניהם שמחה גדולה. אחר כך אמר אותו הבחור, למה לי הכתב? איכן נמצאה? כי בהכרח היא עכשיו אצל איזה מלך. ולמה לי זאת? אבל איכן ימי חיי. והשיב לה הכתב ואמר לה, אל לך הכתב, ותלך ותסענה. כי היא נדמת לזכר, כנל, ורצתה לילך, וביקשה ממנו שילך אימה גם כן, כי הוא בוודאי ייקח אותה. והיה הטוב ההוא, אשר יהיה לי, אתן לך חלק גם כן. היינו שבת קיסר שנדמת לזכר אמרה אל הבחור, שלא ידע שהיא בעצמה היא עייפת תואר הנעל, שילך עמו גם כן, והוא בוודאי ייקח את עייפת תואר ואיתיו עם הבחור גם כן. והבחור ראה שהוא איש חכם, היינו הבת קיסר שאנו מדברים עליה בלשון זכר כנעל, הוא בוודאי ישיג ויקח אותה ונתרצה לילך עמו. והקיסר הנעל היה נשאר לבדו, כי הוא היה ירא לשוב אל המדינה. הוא ביקשה ממנו שילך גם כן, כי מאחר שהוא ישוב ויקח עייפת תואר, אין לו אימה עוד, כי יוחזר המזל, ויוכל להשיבו גם כן. והלכו אלו השלושה יחד, וסחרו להם ספינה, ובאו אל המדינה, שיושבת שם הקיסרית, ובאו אל אותו העיר, שהיא יושבת שם, והעמידו הספינה, וישבה עצמה, בת הקיסר, אם תודיע תכף לאימה, שבאת, תוכל לגבוע, ושלחה אצלה באשר שנמצא איש שיודע ידיעה מביתה. אחר כך הלכה בעצמה וסיפרה לה קיסרית כל מה שעבר על ביתה, וסיפרה לה כל המעשה, ולבסוף אמרה לה, והיא גם כן בכאן. אחר כך אמרה לה האמת, אני היא, והודיע לה שגם החתן שלה בן הברגר הוא גם כן בכאן. אך אמרה לה שאינה רוצה באופן אחר, רק שישיבו את אביה הקיסר למקומו. ואימה לא הייתה מרוצת לזה כלל, כי חרה לה עליו מאוד על שבשבילו היה כל הנעל. אך אף על פי כן הוכרחה למלות רצון ביתה, ורצו להשיבו, ויבקשו והנה אין הקיסר נמצא כלל. והגיד על הביתה שגם הוא בכאן, והייתה החתונה, והשמחה בשלימות, והמלוכה והקיסרית קיבלו הזוג הזה, ומלכו בחיפה. גם אחר כך לא היה לה קיסר הזקן גדולה, כי הכל היה על ידו. המטרס תפחו אותו על פניו ודחפו. הברגר היה לו גדולה מאוד, כי הוא אבי הקיסר, שהוא העיקר. בלוט כתיב, אהרה ימלט, היינו ברגר, וממנו נולד משיח, שיבוא במהרה בימינו, אמן. ישראל היה להם סימנים במצרים, פקוד פקדתי, מי שיאמר לכם זה הלשון, הוא הגואל, והדבר תמוע,
מאחר שידעו כל ישראל מזה, אם כן מהו הסימן? אפשר לא נמסר אלא להזקינים, וגם על הגואל האחרון בוודאי יש סימנים. משיח יגיד לישראל כל מה שעבר על ישראל בכל יום ויום, על כל אחד ואחד מישראל בפרט. תמר איבדה גם כן הסימנים, כמובא במדרש. גם כשהייתה יוצאת לשרף, בא הסמחמם והרחיק ממנה הסימנים, ובא גבריאל וקרבן, כמו שנאמר במדרש, וממנה נולד משיח, שיבוא במהרה בימינו אמן. בעניין המבואר במעשה זו, שכל אחד בא עם שיר של חשק, ולקצתם וכולו, הנמשל מובן, שכמו כן כמה גדולים עושים מה שעושים, וכל אחד אומר שירים וחיוצא ורוצים להשיג תכלית המבוקש, ואין מי שזוכה לעיקר התכלית האמיתי בשלימות, כי אם הראוי לזה, ולקצתם משיבים על ידי שליח או מאחורי הכותל, או שמראים להם פנים וכולו, כמבואר במעשה הנ"ל, אך לסוף, היינו כשמסתלקים, משיבים להם, שעדיין לא עשו כלום וכולו. כמו שכתוב שם במעשה סוף התשובה, שמשיבה יפת תואר, עיין שם, עד שיבוא המנהיג הנכון וכולו.